ברוכים הבאים לפודקאסט דאטה סנטר למתחילים. בפרק הראשון דיברנו על מושגי יסוד בעולמות הדאטה סנטר. יש עוד הרבה יותר מושגים מה שתיארנו, וניסינו על קצה המזלג לספר לכם דאטה סנטר והגדרות הבסיס. בפרק השני דיברנו על דאטה סנטר ו-AI, מה הקשר בין AI לדאטה סנטר, ובפרק השלישי אנחנו נדבר על המימוש של דאטה סנטר עם ענן. אז דאטה סנטר הבנו, מה זה ענן? ההגדרה הפשוטה, מחשב מרוחק. המחשב לא יושב אצלי, המחשב יושב במקום אחר. כשאני הולך לג'ימל, אני הולך לענן. ג'ימל היא אפליקציה שרצה לענן של גוגל, המחשב הזה לא נמצא פה, המחשב הזה נמצא אי שם, הוא יכול להיות בישראל, הוא יכול להיות בשוויץ, הוא יכול להיות בכל מקום אחר בעולם. כל חברה מנהלת את הדאטה שלה בצורה אחרת. אבל ענן אומר, מחשב מרוחק שנותן לי שירותים פה. בשנים האחרונות, פחות יותר מ-2008 ועד היום, הענן צובר תאוצה. משנה לשנה, הביקושים לענן גדלים, הצריכה בענן גדלה, והקורונה הייתה נקודת מפנה. יותר ויותר חברות עברו לענן, והסיבה העיקרית הייתה, הם צריכים להשתנות בזמן אפס בגלל הקורונה. לא היה להם זמן להכין תוכניות עבודה, לא היה זמן להכין מסמכים או להתייעץ עם יועצים, הם היו צריכים לתת שירות לעובדים שלהם, ללקוחות שלהם, מעכשיו לעכשיו, כשהם לא נמצאים במשרד. הענן והדאטה סנטר הולכים יד ביד. בסופו של דבר, יש 3 סיבות עיקריות לענן. הסיבה הראשונה היא, במושגים המקצועיים, ברסט. אני כל היום עובד במחשב של העבודה, הכל בסדר, אבל אחת לחודש, אני צריך לצרוך יותר משאבי ענן, כי אני מוציא משכורות. אני יכול להחזיק את הברסטים האלה, את המחשוב העודף אצלי בתוך הבית, ליום פקודה, או אני יכול להתחבר לענן, ולצרוך את המידע מהענן, באותן שעות שבהם אני צריך להנפיק תלושי שכר. הסיבה השנייה לענן, היא סקילסט. בא הפיתוח, ומבקש לפתח בתחום חדש, קוברנטיס. אנחנו בתוך מערכות המידע בארגון, אין מישהו שמתמחה בעולמות של קוברנטיס. אז איך אני נותן שירות בתוך הארגון שלי? אני הולך לענן. אפליקציות מסוימות אני לוקח מהענן, כי זה יותר קל לי לעשות את זה שם ולא פה. ולכן, אם אני רוצה לתת תגובתיות מהירה ללקוחות שלי בתוך הארגון, הענן ישמש לי כפלטפורמה נוספת לטובת אותם שירותים. והסיבה השלישית, זו מחלה שאנחנו רואים אותה כמעט בכל מקום בעולם. רוב אנשי המערכות מידע עובדים 120%. הם לא עובדים 80 או 90%, דבר שמאפשר להם לשבת ולתכנן את העתיד, לשבת ולבנות חזון, לשבת ולהכיל שינויים או לצפות שינויים שיבואו מתוך הארגון. ולכן הענן בא כדי לשחרר את כוח האדם. לדוגמה, אני יכול לנהל את האימיילים ואת האקסל ואת הוורד בתוך הבית שלי, אבל באותה מידה אני יכול לקנות אופיס 365. ובאותו רגע הוצאתי חלק מהפעילות של המחשוב שלי החוצה לענן. זה לא קשור לידע, זה לא קשור לברסטים כי אני צריך, זה קשור לעובדה שאני צריך לשחרר את אנשי המחשוב שלי, לעשות דברים אחרים, והדרך לעשות את זה היא להוציא דברים לענן, או להוציא, במושג המקצועי, להוציא לואוד לענן. משפט דבילי, אבל זו האמת. לפני שאני אסביר את התפיסה ההיברידית בעולמות של מערכות מידע, כמה מילים על הענן. מה זה ענן? ובכלל, מי שלא יודע, למה קוראים לענן ענן? אז הסיבה שקוראים לענן ענן, זה שמתארים פעולות בתוך מחשב, מתארים סוג של תרשים זרימה. בתרשימי זרימה, למישהו זוכר, יש ריבוע, יש משולש, יש מתומן, ויש גם איזה קשקוש כזה שמסמל ניהול תהליכים. הקשקוש הזה מזכיר ענן, וזו הסיבה שקראו לענן ענן. אני בטח מפתיע אתכם, ואני בטוח שכולכם הולכים לגוגל לבדוק אם זה נכון, אבל כן, לא לכל דבר משמעותי בחיים שלנו הייתה סיבה או מחשבה ראשונית. אחד המושגים של ענן זה utility computing. למה utility? utility כמו utilities של חשמל, utility של מים. תפיסת הענן אומרת שיש לי שקע בקיר, שאני מחבר את הכבל רשת, אני מקבל כוח מחשוב. utility computing. ענן פרטי, ענן ציבורי. ענן פרטי זה אומר שהמחשב הוא שלי, לא משנה אם הוא קרוב אליי או רחוק ממני, אבל הוא מחשב שלי. ענן ציבורי זה הרבה מאוד מחשבים, שהרבה מאוד משתמשים צורכים מהם משאבים. אם אני צריך לעשות אנלוגיה זריזה, להסביר מה ההבדל בין המחשב אצלי בבית, לענן פרטי, לענן ציבורי, אנחנו נעשה את זה דרך אנלוגיה של עולם הרכב. יש לי אוטו, האוטו הוא טויוטה, מה שקניתי באוטו זה מה יש. זה אומר שאם אין לי גגון, אני לא יכול לשים שום דבר על הגג. ואם אני וו גרירה, אני לא יכול לעשות שום דבר. הענן הביתי שלי הוא הטויוטה. מה זה ענן פרטי? אותה טויוטה, רק בליסינג תפעולי של אלדן. זה אומר
שאם קניתי את הטויוטה, יש לי טויוטה, אם לא הזמנתי מאלדן וו גרירה, אין וו גרירה, ואם לא הזמנתי גג, אין גג. ענן ציבורי זה גט טקסי. ענן ציבורי אומר, utility computing, עכשיו אני צריך רכב, אחר כך אני צריך שליח, ואחר כך אני צריך אופנוע. כל פעם אני נכנס לאפליקציה ואני מזמין משהו אחר. הענן הציבורי הוא פלטפורמה שמאפשרת לי לצרוך משאבים ולשלם לפי צריכה. וכשמדברים על ענן במושגים של יקר וזול, אם ניקח את האנלוגיה של גט טקסי, אם לקחתי את המונית לעבודה ואמרתי לה, תמתיני לי עד שאני אחזור הביתה, אז המונית לעולם לא תהיה כלכלית. אבל אם אמרתי למונית, תקחי אותי עכשיו לעבודה, ביי, ובוא ניפגש פה בעוד 10 שעות, ואז אני אזמין את המונית והענן יהיו מאוד מאוד כלכליים. ולכן הענן, בתפיסת מערכות המידע, הוא חלק חשוב בהמשכיות ובאג'יליות של מערכות המידע. עכשיו, אג'יליות היא מילה באנגלית, המילה העברית לאג'יליות, למי שלא יודע, זה זמישות, זמינות וגמישות. זה אג'יליות. ומה זה אומר? שאם אנחנו נסתכל על הערכים המוספים המשמעותיים של הענן, לדוגמה, ברסט, יש לי צריכה רגילה של מחשוב, אני בנק, אני צורך כל יום את אותה כמות מחשוב. אחת לחודש אני עושה משכורות. ברגע הזה אני צורך יותר מחשוב, אני יכול לבנות את המחשוב הזה, במיוחד לפעולה הזאת בתוך הבית, אני יכול ללכת לענן ולצרוך את זה שם. סיבה שנייה לענן, אין לי את הידע. התבקשתי להקים פלטפורמות חדשות שאני לא מכיר. מערכות המידע אצלי בתוך הארגון לא יודעות איך לנהל את זה, איך להקים את זה ואיך לתפעל את זה. הענן נותן מענה. וסיבה שלישית עיקרית, יש עוד הרבה מאוד סיבות, אבל אלה הסיבות העיקריות. לא מעט מערכות, אני יכול לקבל היום בענן. ג'ימייל היא פלטפורמה מדהימה. אני לא חייב להחזיק מייל של הארגון בתוך הבית. אני פשוט אלך לג'ימייל, אני אלך לאופי 365, ואני אקבל שם את השירות, דבר שמאפשר לי לשחרר חלק מכוח העבודה, ולתת מענה איכותי לחברה, גם בהווה וגם מבחינת חזון לעתיד. תפיסת הדאטה סנטר ההיברידית אומרת, חיבור בין הדאטה סנטר לענן. למד-וואן כחברה, יש דאטה סנטרים שפזורים בכל הארץ, בכל דאטה סנטר יש לנו ענן. לקוח שרוצה מצד אחד לנהל את הפעילות השוטפת שלו בעצמו, יישב בתוך הדאטה סנטר, במקביל לזה יש לו צורך לפלטפורמות חדשניות, לשירות מיוחד, הוא יוכל להתחבר בתוך הדאטה סנטר לתוך הענן, ולמעשה לנהל עולם היברידי, עולם שמנהל, שקופץ בין עולם של ענן לעולם של דאטה סנטר, בין החוויה הפרטית שלי לבין החוויה הציבורית בתוך הענן הציבורי. אחרי שהבנו את זה, אנחנו מבינים שהמושגים של יקר וזול בענן, הם מושגים של שימוש ולא מושגים או דברים מחייבים. ענן יכול להיות יקר ויכול להיות זול באותה מידה. והדרך לנהל את הסביבה הזאת היא בלהבין צורך, בהתאם לצורך לתפור את הפתרון הנכון, כשמשחקים במספר מנעדים, במספר פלטפורמות, במטרה לייצר פלטפורמה שהיא מאוד מאוד כלכלית. ולכן המושגים של ענן אין יקר, אין זול, יש כמה כלכלי זה יכול להיות. זה חלק שהייתי דווקא מכניס אותו חלק בהתחלה, כחלק מההגדרות של הענן. כי בעולם של ענן יש 3 שכבות, אוקיי? יש שכבה של המחשוב, זה נקרא תשתית כשירות, מעבד כשירות. יש תשתית של פלטפורמה, פלטפורמה כשירות. פלטפורמה יכולה להיות סביבת פיתוח. ויש שכבה נוספת שנקראת תוכנה כשירות, שזה רוב האנשים, וגם אתם מכירים. זה הג'ימייל שלי, זה תוכנה כשירות, זה הסיילספורס שלי, זה תוכנה כשירות, זה הווייז שלי, הוא תוכנה כשירות. למעשה, בשכבה הזאת זה לא מעניין אותי איזה מחשוב נמצא למטה, לא מעניין אותי איפה נמצא המידע שלי, וגם לא מעניין אותי מה עושים איתו. מה שמעניין אותי זה שאני נכנס לג'ימייל, ג'ימייל עובד. וככל שאנחנו מתקדמים באבולוציה של הענן, ככל שסמנכלי מערכות מידע מרגישים בנוח לעבוד עם הענן, אנחנו רואים תזוזה מתשתית כשירות לעולמות של תוכנה כשירות. כשהעולם של ה-AI בהקשר של הפרק הקודם, AI כשירות, ייתרו למעשה את כל השכבות האלה, כי זה כבר לא באמת מעניין אותי מה קורה שם למטה. אני שואל שאלה, מקבל תשובה, וזה התוצאה הסופית. תודה רבה שהקשבתם לפרק הזה, אני מקווה שמצאתם את הפרק הזה מעניין כמו הפרקים האחרים. בפרק הבא אנחנו נדבר על מימושים בתוך הענן. איך הלל יפה היה יכול להמשיך ולעבוד אם הוא היה מטפל בנושא של ההמשכיות העסקית. איך שירביט יכלה להמשיך ולהישאר שירביט ולא להיות חלק מחברת הביטוח הראל,
אם הייתה מטפלת בנושא של ההמשכיות העסקית. אני מחכה לראות אתכם בפרק הבא, וספוילר קטן, הפרק שאחריו עוד יותר מעניין. אנחנו מגיעים עד הטלוויזיה שלכם.